בוקר טוב לכולם. אנחנו פותחים את יום העיון לקראת חג השבועות לזכרו ולעילוי נשמתו של הרב ליכטנשטיין. אני בחרתי, זה מצוין, זה גם מזכיר לכולם, זה לא פשוט, רבנית שפיזאי רצתה להזכיר לכולם שצריך לסגור פלאפונים, תודה לך, שלא ייכנס להקלטה. ואנחנו ב-20 דקות הבאות ננסה לקבל שיעור מדוד המלך, שיעור בקבלת החלטות. כאשר דוד המלך בורח משאול, אז הכתוב אומר לנו שכל אחיו וכל בית אביו מצטרפים אליו. ואנחנו לומדים בהמשך הסיפור שבין אלה המצטרפים אליו יש גם שלושה מאחייניו, אבישי, יואב ועשאל. הם מצטרפים אליו כבר בשלב הזה כאשר הוא בורח משאול, ובהמשך הם ימשיכו למלא תפקיד לצידו של דוד, גם כאשר הוא יהיה מלך בחברון, ומאוחר יותר כאשר הוא יהיה מלך על ישראל, יואב יהיה שר צבאו, וגם אבישי ילווה אותו, כך נראה, בסיפורים שונים. שלוש פעמים מבקש אבישי להרוג אדם בשביל דוד, או ככה הוא רואה את זה, כדי לסייע לדוד, שלוש פעמים מבקש אבישי להרוג מישהו. ושלוש פעמים מצווה עליו דוד שלא יעשה את המעשה. ובכל פעם דוד גם מנמק למה נכון או לא נכון לבצע את ההרג הזה המדובר. ואנחנו נעקוב אחרי שלושת הסיפורים האלה בזמן המועט שיש לנו, וננסה לראות מהם השיקולים של דוד. מדוע, ננסה לראות מה חושב אבישי, ומדוע בכל אחד מן המקרים חושב דוד שאבישי טועה ולא צריך לבצע את ההרג, אותו הרג שרוצה אבישי לעשות. אני רק ככה רוצה לעבור ביף על המקרים שתראו אותם. המקרה הראשון הוא כאשר שאול רודף אחר דוד למדבר זיף, הוא מקבל מידע שדוד נמצא שם. נראה את זה תכף בצורה יותר מפורטת בהמשך. דוד ואבישי מגיעים, הם צריכים להגיע עד שאול. אבישי רוצה להרוג את שאול, ודוד אומר לא. הפעם השנייה קשורה במרד אבשלום. דוד בורח מפני אבשלום. הוא בורח מפני אבשלום, ובדרך פוגש אותם שימי בן גירה, אנחנו נראה את זה עוד פעם כאמור, אני רק נוגעת במקרים האלה כרגע. פוגש אותם שימי בן גירה, מקלל את דוד, ואבישי אומר, אני רוצה להרוג אותו. ודוד אומר, לא. והפעם השלישית קשורה גם למרד אבשלום, אבל הפעם בחזרה מן המרד. שוב פעם יוצא שימי לקראתם, הפעם הוא כולו נופת צופים, הוא מבקש להתנצל, הוא רוצה לחלות את פני המלך. ואבישי אומר, אז עכשיו אני אהרוג אותו. ודוד אומר, לא. אז אם כך, וצריך לומר, בכל אחד מן המקרים האלה, אבישי עושה את מה שדוד אומר. בסופו של דבר, אבישי עושה את מה שדוד אומר. אני רוצה לעקוב אחר שלושת המקרים האלה, ולראות אם יש משותף בין המקרים. האם אנחנו יכולים לעקוב אחרי דרך ההחלטה של דוד, מתי צריך להרוג, מתי לא צריך להרוג, בעיקר מתי לא צריך להרוג בסיפורים האלה. זה מה שאני רוצה לעשות בזמן שעומד לרשותנו. עכשיו, אני אומר שלכאורה נראה, סליחה על הסקופית הצפופה, אני רק רציתי, לא עם זה נעבוד, רק רציתי ככה שתראו את שלושת המקרים. לכאורה אנחנו יכולים לחשוב שיש קשר בין המקרה השני לשלישי, קשר חזק, כי שניהם קשורים לשימי בן גירה, ובשניהם עוד לא אמרתי, אבל דוד יגיד את המשפט, מה לי ולכם בני צרויה. אז לכאורה שני המקרים האלה הם מקרים דומים, אבל אני רוצה לטעון אחרת. אני חושבת שיש הרבה מן המשותף בין המקרה הראשון למקרה השני. בשניהם, מה שיסביר דוד זה משהו בהבנה שלו את איך מתנהגים, איך אדם צריך להתנהג מול אלוקים. זה מה שהוא יסביר בשני המקרים הראשונים. ובמקרה השלישי, יהיו לו שיקולים פוליטיים בניהול הממלכה. אז אם כך, אתם תראו, אני חושבת שראוי להשוות בין שני המקרים הראשונים, ואחר כך לצרף אליהם את המקרה השלישי, ובסך הכל לנסות להבין איך דוד מקבל החלטה. אז בואו בבקשה נראה את המקרה הראשון. אז כמו שאמרתי, שאול רודף אחר דוד למדבר זיף, שאול מחפש את דוד, אבל דוד מוצא את שאול. זה הסיפור.
שאול לא מוצא את דוד, דוד מוצא את שאול, דוד מזהה את הנקודה שדוד נמצא בה, סליחה, דוד מזהה את הנקודה ששאול נמצא בה, הוא מגלה בדיוק איפה הם חונים, שימו לב, פסוק ו', דוד אומר אל אחימלך החיתי ואל אבישי בן צוריה אחי יואב לאמור, מי ירד איתי אל שאול למחנה, ואומר אבישי אני ירד עמך. כשאנחנו רואים סיפור כזה, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, למה חשוב לנו לדעת שדוד מתייעץ עם שניים מאנשיו, בסוף רק אחד בא. עכשיו, אם אחימלך היה מופיע בהמשך הסיפור, אז ניחא. אבל אחימלך לא מופיע יותר. אז אני צריכה להבין למה המספר, למה ספר שמואל תורח לעצור פה ולהגיד שהייתה התייעצות. אני חושבת שספר שמואל תורח לומר שהייתה התייעצות, משום שהוא רוצה לומר לנו שאבישי הוא אמיץ. דוד פונה מן הסתם לשניים מגיבוריו, ולשניהם הוא מציע משימה, כמעט משימת התאבדות. הוא מציע להם להיכנס ללא הארי. הם הולכים עכשיו ישר לתוך מחנה שאול. אני מזכירה לכם, שאול פה כדי להרוג את דוד, לא פחות ולא יותר. והוא מציע הסתננות ללא הארי. הוא רוצה להגיע עד שאול. מי מתנדב לבוא איתו? אז אחימלך לא, ואבישי כן. שימו לב שאבישי הוא אמיץ והוא רוצה ללוות את דוד. אוקיי, ואז הם מגיעים. הם מגיעים. ומה הם רואים? והנה, עכשיו המילה והנה היא מילת הפתעה. צריך לומר, אנחנו לא קראנו את כל הפסוקים הקודמים, דוד תצפת את האזור, הוא יודע בדיוק ששאול שם. אבל זה ממש מפתיע לראות ששאול שוכב, ישן במעגל, חניתו מאוחב הארץ, מרשותיו. ואבנר והעם שוכבים סביבותיו, וכולם ישנים, שינה עמוקה. תסתכלו בבקשה עד בפסוק י' ב', תקראו, תגיעו לסוף. כי תרדמת השם נפלה עליהם. יש פה איזושהי שינה לא טבעית, כן? שינה לא טבעית. ומה אומר אבישי אל דוד? סיגר אלוהים היום את אויביך בידיך, ואתה כן עונה בחנית ובארץ פעם אחת, ולא אשנה לו. אז אבישי אומר, מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא מסייע לך, זה משמיים מה שאנחנו רואים פה. השינה הזאת היא לא שינה טבעית. העובדה שאנחנו צריכים להסתנן, ואף אחד לא מתעורר, זה סיגר אלוהים היום את אויביך בידיך. דוד, זאת ההזדמנות, ואבישי רוצה לעשות את זה בשביל דוד. שימו לב, הקנו נע, הוא מבקש, נע. הקנו נע בחנית ובארץ פעם אחת, ולא ישנה לו, תן לי מכה אחת, ואני מסיים. מה אומר דוד אל אבישי? אל תשחיתהו, כי מי שלח ידו במשיח השם וניקה. עכשיו, אנחנו לא כל כך הרבה זמן לדבר על זה, אבל אני חושבת ששניהם הולכים למשימה, כל אחד עם כוונה אחרת. זאת אומרת, אבישי מבין שהוא הולך למשימה הזאת כדי לעשות מה? אולי כדי לפתור את הבעיה, אחת ולתמיד, לטפל בשאול. דוד כנראה לא חושב ככה, אז אולי אין ביניהם, יש ביניהם איזשהו חוסר תיאום, אין מספיק תיאום ציפייה, מה היא בדיוק המשימה. אנחנו נראה מה דוד חושב שהמשימה. אבל אבישי חושב שהגענו, ואנחנו מבצעים את המשימה והולכים. וזהו, ונגמור עם הסיפור הזה. ודוד אומר לא. מה הוא אומר? כי מי שלח ידו במשיח השם וניקה. אין דבר כזה. אסור לפגוע במשיח השם. אני לא אסור. מי שלח ידו במשיח השם וניקה. עכשיו תשימו לב לדבר הבא. כתוב עוד פעם, ויומר דוד. ויומר דוד, ויומר דוד. למה פעמיים ויומר דוד? הרי דוד ממשיך לדבר. מי שמכיר את התופעה הזאת הידועה בשם הלא מפתיע, ויומר ויומר, יודע שזה באמת כל מיני סיפורים בתנ"ך אנחנו מתקלים בתופעה הזאת. גם כאן אני רוצה להציע, כאשר כתוב עוד פעם ויומר, סימן שדוד הפסיק לדבר והתחיל לדבר. אני רוצה להציע שקודם הוא נותן פקודה, הוא מחכה לראות שמה, שאבישי אכן מבצע את הפקודה. ואחרי שהוא רואה שאבישי באמת נעמד דום במקומו ולא מתכוון להפר את הפקודה, אז הוא מסביר את עצמו. עכשיו תשימו לב שויומר דוד השני זה לא אל אבישי. ויומר דוד השני אומר בצורה ארוכה יותר ומפורטת יותר, מהי אמונתו של דוד, מהי תפיסת עולמו? חי השם, כי אם השם יגפנו, או יומו יבוא ומת, או במלחמה ירד ונספה. אם הקדוש ברוך הוא רוצה להמית את שאול, אז הוא יודע איך יכול לעשות את זה, יש לו הרבה דרכים לעשות את זה. הוא לא רוצה את זה ממני. חליל עלי מהשם, ישלוח ידי משיח השם. אני יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני. הקדוש ברוך הוא רוצה ממני שאני לא אפגע, אסור לפגוע במשיח השם. זה חוק? אסור לפגוע במשיח השם? שאול ומשיח השם. ואם אתה אומר לי, הקדוש ברוך הוא נתן בידך את ההזדמנות, אז אני עונה לך, הקדוש ברוך הוא יש לו מספיק דרכים להמית את שאול אם הוא רוצה. אני לא מקבל את העובדה שהקדוש ברוך הוא לא מוכן לקרוא את המפה כך, כאילו שהקדוש ברוך הוא נתן לי את ההזדמנות. עכשיו, תשימו לב בבקשה, מהם השיקולים של אבישי בסך הכל? אני חושבת שהשיקולים שלו הם מאוד סבירים.
דוד נמשך למלך, שאול שר מן המלוכה, שאול רודף אחרי דוד להורגו. ויד השגחה ניכרת פה בבירור, הרי השינה הזאת היא שינה לא טבעית. כל זה, אומר אבישי ביחד, צריך להביא אותך דוד למסקנה שהשם נתן לך את ההזדמנות להרוג את, את שאול. אני רוצה שיסתכלו בבקשה בפסוק הזה ותראו איך דברי אבישי מהווים מידה כנגד מידה למעשיו של שאול. אתם יודעים מה שאול מנסה לעשות? שאול מנסה להכות בדוד בחנית. ויתל שאול את החנית ויאמר, עקב את דוד ובקיר ויסר דוד מפניו פעמיים, כן? אז הנה יש לנו כאן את החנית, אותה חנית שאיתה ניסה שאול להרוג את דוד. ואולי כאן איזושהי התכתבות בין הפעם אחת, אומר אבישי, אני לא צריך פעמיים, אני צריך פעם אחת וזהו, אני לא צריך יותר מזה. אז זה עוד יותר מחזק את העניין שיש פה מידה כנגד מידה. שאול רודף אחר דוד, ודוד יכול כאן לנצל את ההזדמנות, אבל דוד אומר, לא. אני, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, יש לו דרכים משלו. אני לא מוכן לקרוא כאן את שפת הסימנים שאתה אבישי רואה כאן, זוהי ההחלטה של, כן, כך חושב אבישי וכך עובר, חושב דוד, וזמננו הולך ואוזל, אז אני עוברת לדוגמה הבאה. בדוגמה הבאה בורח דוד מאבשלום עם הנאמנים לו, הוא בורח עם אבשלום, בדרך הם פוגשים את שמי בן גרה. שמי בן גרה הוא איש משבט בנימין, זאת אומרת, הוא משבטו של שאול. וצריך לומר שעכשיו, כאשר דוד נמלט מאבשלום, כנראה שאנשי שאול, בית שאול, משפחת שאול, מרגישה שסוף סוף מישהו משלם לדוד על כל מעלליו. שימו לב מה אומר שמעי, דברים מאוד קשים. צא, איש הדמים ואיש הבליעל, זה דברים מאוד מאוד קשים. אתה איש דמים ואיש בליעל, בליעל זה מילה מאוד קשה ורעה. למה הוא קורא לדוד איש דמים ואיש בליעל? לא יודעת, אולי בגלל שדוד מסר את בני שאול לגבעונים, אולי בגלל שהוא מאשים אותו ברצח אבנר שספר שמואל מזכה את דוד, אולי הוא מאשים אותו אפילו ברצח ישבושת בספר שמואל מזכה את דוד. אבל שבט בנימין ומשפחת שאול, אין, יש בליבם הרבה מאוד על דוד שלקח את המלוכה, ולדעתם לקח את המלוכה בכוח, כן? איש דמים ואיש בליעל, ומי יודע מה יודעים על סיפור דוד ובת שבע, איש דמים ואיש בליעל. אבישי לא יכול לשאת את זה, הוא לא יכול לשאת את זה. ויאמר אבישי בן צרויה למלך, למה יקלל הכלב המת הזה את אדוני המלך? שימו לב, למה יקלל הכלב המת הזה את אדוני המלך? הוא כלב מת ואתה מלך, למה שהוא יקלל אותך? והוא מבקש רשות, העברה נה, עוד פעם, כן? הוא תמיד מבקש רשות, העברה נה ואסירה את ראשו, תן לי ואני אחסל אותו. מה זה הדבר הזה? כלב מת מקלל את המלך. שימו לב, אנחנו נראה כאן את אותה תופעה שראינו פעם קודמת, פעמיים מדבר דוד, פעם אחת הוא עוצר את אבישי, אני עוד פעם אתן את אותה טענה, פעם אחת הוא עוצר את אבישי, הוא רוצה לראות שאבישי אכן מבצע את הפקודה, או פעם אחת הוא מרחיב, פעם אחת הוא מרחיב. אבל תשימו לב שהפעם הראשונה, מי שעונה זה, ויאמר המלך. שימו לב, ויאמר המלך. עכשיו, זה לא הזמן לדבר על הכינוי בסיפור המקראי, אבל צריך לומר שיש לזה משמעות, והראיה שיש לזה משמעות, בפעם הבאה מי שידבר זה דוד, ולא המלך, נכון? ויאמר דוד, ויאמר המלך. למה זה המלך? אני רוצה להציע. אבישי רוצה לשמור על כבוד המלך, והוא אומר, למה יקלל העבד הזה, הכלב המת הזה, את אדוני המלך? ודוד אומר, תודה רבה לך, אני מלך גם בלי שתדאג לי. אני לא צריך להרוג את הכלב המת הזה כדי להוכיח שאני מלך. זאת אפשרות אחת, ואפשר להציע עוד הצעות ללמה זה ויאמר המלך. אבל האמת שדוד אומר דבר מאוד מאוד קשה, הוא אומר, מה לי ולכם בני צרויה? זה משפט מאוד מאוד קשה, הוא אומר, תעזבו אותי, מה יש לי מכם? ואני רוצה לומר שכל פעם, דוד אומר את זה פעם נוספת, כל פעם שדוד אומר, מה לי ולכם בני צרויה, הוא יותר מכוון את חיציו ליואב ממה שהוא מכוון אותם לאבישי. כי אבישי הוא חייל ממושמע. נכון שאבישי הוא בן צרויה, הוא אחיו של יואב, אבל אבישי הוא חייל ממושמע. כל פעם שדוד אומר לו לא, אז הוא לא עושה. לעומת זאת, כל פעם שדוד, לא כל פעם, אבל שלוש פעמים דוד אומר ליואב לא להרוג, או בכל אופן מראה שיש לו כוונות של שלום כלפי אדם, ויואב הורג. פעם זה אבנר, פעם זה אבשלום, פעם זה המסע. בשלב הזה זה רק אבנר, עוד אבשלום והמסע יבואו בהמשך הסיפור. אז דוד יש לו הרבה בליבו על בני צרויה. אני חושבת שבעיקר יש לו בליבו על יואב. זאת אומרת, מה לי ולכם בני צרויה? תעזבו אותי. כן? ומה הוא עוד אומר? מה הוא אומר? הוא אומר,
כה יקלל. כי השם אמר לו כלל את דוד. ומי אמר מדוע עשית כן? הוא אומר זה משמיים, זה יד ההשגחה. שמי עושה את רצון השם. עכשיו, עוד פעם דוד מחכה, והפעם הבאה שהוא פותח, שימו לב, הוא עוד פעם מרחיב, ואני חושבת שהוא גם תופס את עצמו ומדבר קצת יותר ברכות. למה? כי באמת הוא חושב אולי שאבישי לא מגיע לו. אבישי לא מגיע לו. בסך הכל, מה רוצה אבישי? אבישי כואב את ביזיון המלך. אז לא מגיע לו לקבל כזאת נזיפה. אז תשימו לב שהפעם הדברים אולי הם קצת יותר רכים. ויאמר דוד אל אבישי ואל כל עבדיו, כן? עכשיו, בואו, אני אסביר לכם מה אני חושב. ומה אני חושב? הנה בני אשר יצא ממעיי מבקש את נפשי, ואף כי אתה בן הימיני. הניחו לו ויקלל, כי אמר לו השם. אולי יראה השם בעיני וישיב השם לטובה תחת קריאת היום הזה. את אותו דבר הוא מסביר עכשיו בצורה יותר, בצורה יותר מעמיקה. את אותו רעיון. אבל אני רוצה להבין. אנחנו עוקבים אחרי שיקוליו של דוד בקבלת החלטות. בסיפור הקודם, אבישי אמר, יש פה סימנים, יש פה יד השגחה. ודוד אמר, עזוב אותי מיד ההשגחה, יש פה חוק, ואני הולך עם החוק. ואם השם רוצה, הוא ימצא לו דרכים לעשות את מה שהוא רוצה. וכאן לכאורה דוד אומר בדיוק ההפך. אבישי אומר, יש חוק, נכון? יש חוק. מה החוק? לא מקללים מלך. וכשמישהו מקלל מלך, הוא צריך לשלם על זה. ומה אומר דוד? לא, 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 פה זה יד ההשגחה. אז אם אני, לא, זה משמיים, ככה אני קורא את הסיפור. אני קורא פה את יד ההשגחה. אז רגע, קוראים את יד ההשגחה, הולכים לפי החוק. איך אנחנו מקבלים החלטה? אז אני רוצה לומר שזו באמת שאלה קשה. זו באמת שאלה קשה. ואני חושבת שהרבה פעמים זו שאלת החיים שלנו. מה אני עושה עכשיו? יש לי סימנים כאלה. מצד אחד אני מחויב לדבר אחד. מצד שני, נדמה לי שיש פה סימנים, ההשגחה. נדמה לי שאני קורא כאן את ידו של הקדוש ברוך הוא, מכוונת אותי לכאן, הוא מכוונת אותי לשם. אז מה אני עושה? אז קודם כל אתם מבינים את דוד שאין תשובה חד משמעית. אתם מבינים את דוד שכל מקרה צריך להיות משקל לגופו. ויש עוד דבר חשוב שמשותף לשני המקרים האלה. בשני המקרים האלה פועל דוד נגד האינטרס שלו. כאשר זה שאול, מה האינטרס של דוד? נגמור עם הסיפור הזה שנקרא שאול. לא. יש חוק, אם הקדוש ברוך הוא רוצה להרוג אותו, יש לו מספיק הזדמנויות. ובמקרה הזה, מה האינטרס של דוד? שיראו ויראו, מי מעז לקלל אותו? ועוד בשלב הזה של המרד, לבסס את מעמדו. לא. דוד אומר, תניח לו. אוקיי? Okay. עכשיו, הסיפור הזה, ואני... כמה דקות יש לי? חצי דקה. זה את אומרת. אז בואו נראה בבקשה את ה... הנה. אז אתם רואים? זה הסיפור כאן. הוא לכאורה נראה הפוך. הדברים הם לא פשוטים. טוב. חוזרים ממרד אבשלום. חוזרים ממרד אבשלום. ושימי מבין שהוא עשה טעות. ועכשיו הוא רוצה להתחנף. אז תשימו לב שהוא יורד, ועם אנשים משבט בנימין איתו, כנראה שהוא לוקח איתו סייעה גדולה משבט בנימין, וגם איש יהודה, כל אלה באים לומר, כל אלה מבינים שמה, שהתמיכה באבשלום כנראה לא הייתה הדבר נכון, ועכשיו הם רוצים לקבל את פני המלך השב, לומר שהם מוכנים, ושימי הוא ממהר, והוא יורד עם איש יהודה, ואלף איש עמו מבנימין, מפגן תמיכה במלך, כן? למה מפגן תמיכה במלך? הוא הבין שהוא בשלב המרד, הוא בחר בצד הלא נכון. ומה הוא עושה? תשמעו, הוא נופל לפני המלך בעוברו את הירדן, והוא אומר, אל יחשוב לי אדוני אבון, ואל תזכור את אשר אהבה עבדך ביום אשר יצא אדוני המלך מרושלים, אשום המלך על ליבו. כי ידע עבדך, כי אני חטאתי. אני באמת, אני מצטער. והנה, הבאתי היום ראשון לכל בית יוסף, אני משלחת של בית יוסף מאחוריי, ואני אתמוך בך. עכשיו אבישי עוד פעם מדבר, אבל תשימו לב שעכשיו אבישי כבר לא מבקש רשות. ואני שומעת קצת חוסר סבלנות בשאלה של אבישי. אבישי אומר, התחת זאת לא יומת שמי כי קילל את משיח השם? הוא כבר לא מבקש רשות, הוא אומר, תסביר לי. לא מגיע לו למות עכשיו? קודם זה היה יד ההשגחה. אבל עכשיו יד ההשגחה מלמדת שמה? שאתה דוד מלך ישראל. והיא מלמדת ששמי עשה מעשה לא ראוי. הוא קילל את המלך. אז עכשיו, כשאתה מלך, זה לא הזמן להרוג אותו? והנה עוד פעם עונה דוד את תשובתו, אותה תשובה, מה לי ולכם בני צרויה? אני רוצה לומר שאם בפעם הקודמת כשהוא ענה את זה, היה לו את אבנר מאחוריו, יואב הרג את אבנר נגד רצונו, עכשיו יש לו גם את אבשלום מאחוריו, יואב הרג גם את אבשלום נגד רצונו, ואני עוד פעם אומרת, החיצים מופנים בעיקר, לדעתי הם מופנים בעיקר ליואב, אבל הוא אומר, מה לי ולכם בני צרויה כי תהיו לי היום לשטן? היום יומת איש בישראל? לא. אני לא יהרוג עכשיו אף אחד.
עכשיו, למה דוד לא רוצה להרוג אף אחד בשלב הזה? משום שדוד חוזר לאן שבעצם התפלג בינו לבין אבשלום. וכשהוא חוזר הביתה, הוא רוצה לומר מה? גם מי שהלך אחרי אבשלום, אני המלך עכשיו של כולכם, ואני לא, אני המלך של כולם, ואני לא סוגר חשבונות עם אף אחד. אז המסע שהיה שר צבאו של אבשלום, אני לוקח אותו שיהיה שר הצבא שלי. ושמעי, אני לא הורג אותו. עכשיו אני רוצה לכונן את הממלכה בשלום. אני לא רוצה שכל תומכי אבשלום עכשיו ירדו מפחד. וכולם יראו שזה לא ישתלם למרוד באבשלום. לא. סליחה, למרוד בדוד ולתמוך באבשלום. אני רוצה שקט ושלווה בממלכתי. עכשיו תראו איזה דבר מעניין. קודם כל, אני רוצה לומר כך. תשימו לב שאבישי מצטט כמעט את דוד. כי מה אמר דוד? דוד אמר, מי שלח ידו במשיח השם וניקה, נכון? ומה אמר יואב? יואב אמר, הוא קילל את משיח השם. אתה לימדת אותי שאסור לשלוח יד במשיח השם. אז אני הבנתי ממך איך מקבלים החלטות. אז יש חוק, אז תערוג אותו עכשיו. והוא אמר, לא, עכשיו זה לא הזמן. אוקיי? עכשיו, מה שמעניין פה בסיפור זה שלפני מותו דוד נותן צוואה. מה אומר דוד בצוואתו? דוד אומר בצוואתו שצריך להרוג את שמעי בן גרה. נכון. אז האם דוד חושב שאבישי טועה? לא, הוא לא חושב שאבישי טועה. הבעיה היא בעיית הטיימינג, זה העיתוי. נכון, שמעי מגיע לו, אבל צריך לחכות. אז איך אנחנו מגלים פה את דוד? אנחנו מגלים אותו כמנהיג חכם. לא תמיד צריך להיות צודק, לפעמים צריך להיות חכם. עכשיו הוא חכם. אנחנו מכירים אותו כמנהיג עם המון שליטה עצמית. חכה, יומו של שמעי יגיע. זה לא הזמן. הרצון לחסל עכשיו חשבון, אגב, זה מה שמאפיין את בני יואב. בני יואב הם עכשיו, כן? עכשיו צריך לבצע, עכשיו צריך להרוג, עכשיו צריך לעשות, כן? זה לא דרכו של דוד. דוד יש לו פרספקטיבה חוות זמן. אז אני פתחתי ואמרתי שנושא הרצאתי הוא שיעור בקבלת החלטות. והאם אנחנו יכולים לצאת עם משפט או שניים או אמירה חד משמעית של איך לקבל החלטות? אני חושבת שמדוד למדנו שקבלת החלטות זה עניין מורכב. זה לא עניין פשוט. צריך להיזהר שקוראים את סימני ההשגחה. צריך ללכת לפי החוק. אבל לפעמים כן צריך לראות במה שקורה לי את יד ההשגחה. תלוי. אולי אחד מן אבני הבוחן זה כמה זה מועיל לי. אם זה יותר מדי מועיל לי, אני צריך לחשוד שאולי אני יותר מדי מכוון את סימני ההשגחה אליי, ככה. אולי אפשר את זה ללמוד מדוד. צריך ללמוד מדוד. אורך רוח ויכולת של מנהיג לשלוט בעצמו וברצונות שלו ולראות ראייה ארוכת טווח. אז לכבוד חג השבועות, הנה למדנו שיעור קצר מדוד המלך בקבלת החלטות. נתראות לכם.